יום אחד הגיע אל מאסטר הזן מוקוסן אחד מתלמידיו ואמר, מאסטר, מאסטר, יש לי בעיה. אני רוצה לתרום ולעזור ולתת, אבל אשתי קמצנית, היא לא מוכנה לתת אפילו פרוטה. החליט המאסטר לעזור לו. הוא ביקר את האישה. כאשר הגיע אל האישה, ניגש אליה כאשר אגרופו קפוץ. הוא נופף עם האגרוף הקפוץ לפניה. הביטה האישה במאסטר ושאלה, למה אתה מתכוון, מאסטר? אמר לה מוקוסן, תגידי, אם היד שלי תמיד הייתה קפוצה, איך היית קוראת לזה? הביטה בו האישה ואמרה, עיוות. חייך אליה מוקוסן ואמר, אוקיי, ואם תמיד היד שלי הייתה פתוחה, איך היית קוראת לזה? הסתכלה בו האישה שוב בפליאה ואמרה, סוג אחר של עיוות? הביט במוקוסן וחייך ואמר, אם את מבינה את זה, את אישה טובה באמת. הוא פנה ללכת. האישה הבינה למה התכוון מוקוסן. ומאז אותו היום היא החליטה לעזור לבעלה. היא החליטה לעזור לו מתי לתרום ומתי לדעת לחסוך. סיפור הזן המקסים הזה בא לספר לנו לא להיצמד לרעיון, תפיסה או דעה של עצמנו. ורק כך אנחנו נוכל לדעת מהי הפעולה הנכונה לסיטואציה.